קוויק וואטסאפ. קוויק וואטסאפ זה אפליקציה שנמצאת כרגע רק באנדרואיד, אפשר להוריד אותה חינם, והיא מאפשרת לכם לשלוח וואטסאפ לכל אדם שלא מופיע אצלכם ברשימה שלכם. איך עושים זאת? אז א', בוא נלך לחנות, ונחפש אותה. אני כותב בעברית, קוף וו יוד, והנה כבר קוויק וואטסאפ מופיע ראשונה כאן. אני לוחץ עליה. במקרה הזה, כמו שאתם רואים, אצלי כבר מותקנת, אז אני נכנס אליה, ופותח. כמובן, אתם מוזמנים להתקין אותה. ככה נראה המסך שלה. איך אתם יכולים? אתם יוצרים כאן קשר. האמת היא גם אפשר להכניס את הטלפון של עצמכם. כרגע יש כאן איזה מעין תקלה מסוימת שהכפתור קוויק וואטסאפ נמצא, עבור לוואטסאפ נמצא מוסתר. פשוט ידחפו אותו טיפה למעלה, ככה את המסך, והנה כאן עבור לוואטסאפ. הופ, ואני כבר נמצא בוואטסאפ מול עצמי. הנה כאן תוכלו לראות את התמונה שלי בחלק העליון. זה הקוויק וואטסאפ מול עצמי. אז זו שיטה נהדרת, באמת האפליקציה מאוד שימושית. יש לכם... נניח אתם איש שירות ומישהו אומר תשלח לי את המסמכים האלה והאלה, תחשבו שאתם צריכים כל פעם להכניס את כל האנשים האלה שאתם שולחים להם את כל הדברי בוואטסאפ, את כל המסמכים, כמה זה נוח, קוויק וואטסאפ ישירות לשלוח אליהם בלי שאתם צריכים להמיס את הרשימה. כמובן אחר כך הייתי ממליץ להיכנס לרשימה של כל הרשימות של הוואטסאפ, לראות את אותם טלפונים ששלחת, זה יזוהה כטלפון ללא שום אינפורמציה פנימית, תלחצו עליו ותמחקו אותו מהרשימה. לחיצה ארוכה, וכאן תסירו אותו מהרשימה שלכם, כי כבר אין לכם צורך בקשר עם אותו איש קשר.